דיברנו על האמריקאים, מה הם לגבי תוכנית המאה, אבל אני מניח שכרגע משהו אחר מטריד אותם הרבה יותר, וזה מה שקורה במפרץ הפרסי. דוקטור עופר ישראלי, גיאו-אסטרטג, המרכז הבינתחומי הרצליה, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, תשמע, זה משבוע שעבר כבר, עושים שם שרירים, נושאת מטוסים, מפציצים, מה עוד יש שם? עכשיו, אתמול אנחנו נתקלים בדבר חדש, בשורה של פיצוצים היסטוריים בארבע אוניות מסחר ליד נמל של איחוד האמוריות, שיש מי שטוען שמי שעשה זאת היה האיראנים. מה קורה שם? אז קודם כל אתה צודק, אבל צריך לקחת קצת אחורה. המתח עולה שם כבר מאז בחרו של טראמפ, ביטול ההשתתפות האמריקאית בהסכם הגרעין. ממש לפני שנה. שנתיים כמעט ומתחילת הדרך, ולפני שנה הביטול של ההסכם, כמו שאמרת, וכמובן אמירות של פומפאו, מזכיר החוץ של ארצות הברית, עם 12 הנקודות, שבו הוא למעשה נותן איזשהו אולטימטום לאיראנים להשיג כוחות מסוריה. וזה תקציר ההיסטוריה, ועכשיו מה קורה בהווה? אז כרגע נראה שהאיראנים נמצאים בסד כלכלי מאוד מאוד חזק, הסנקציות האמריקאיות הן נושכות ומעבר לזה, והכלכלה האיראנית ממש כמעט הייתי אומר על סף קריסה. וזה בגלל הסנקציות הנוספות שהטיל עליהם טראמפ בימים האחרונים, או בגלל שעברה שנה וחלפה שנה וזה פשוט עושה את שלו? גם וגם, זאת אומרת יש פה תהליך מתמשך ופתאום נוספו על זה סנקציות נוספות, ואנחנו רואים שהאמירות, לפי האמירות של האיראנים, המהלכים האמריקאים מאוד מאוד משפיעים עליהם, והם מנסים עכשיו בכל דרך לשחרר את הלחץ הזה, אבל להבנתם. אגב, צריכים לומר רק לטובת המאזינים שלנו, אנחנו מדברים על סנקציות, למשל, שאסור גם לסחור עם מתכות, דבר שהיה מותר עד עכשיו, וזה, אם אני לא טועה, הדבר השני אחרי הנפט שהיה מבחינת הכלכלה האיראנית. 10% או יותר מהכלכלה האיראנית, וזה, כמו שאתה אומר, מתווסף על הסנקציות הקודמות. כל זה מביא אותם לאיזושהי נקודה שבה הם חייבים להחליט לאן הם פונים, האם הם נשארים באותו מצב וממשיכים להיות תחת צד הסנקציות האלו האמריקאיות, או שהם עושים מהלך שהוא בהבנתם שובר שוויון. בתחילת הדרך הם איימו גם בניפור מעבר הנפט דרך המצרים, מצרי הורמוז, באמצעות איזשהו מיקוש של המצרים וסגירה שלהם, ואתמול אנחנו רואים הייתה פגיעה באותן מכליות נפט, שככל הנראה לאיראנים יש נגיעה. לאן זה הולך, דוקטור ישראלי, לדעתך? אני חושב שבמידה והאיראנים יעשו מהלך כזה של למעשה שבירת הכלים ופגיעה באינטרסים אמריקאים משמעותיים, צבאיים באזור, אני חושב שזה יהיה מבחינתם מהלך התאבדותי, מכיוון שארצות הברית תחת כל נשיא, לא רק תחת הנשיא טראמפ, לא תוכל לסבול מהלך איראני אגרסיבי כנגד הכוחות. אוקיי, טוב, נמתין ונראה מה קורה שם, ובוודאי זה גם יכול להשפיע על אזורנו. אני רוצה להודות לך, דוקטור עופר ישראלי, גיאו-אסטרטג, המרכז הבינתחומי הרצליה, תודה רבה, בוקר טוב. תודה לכם.